לעצמנו רק יום של סיכום קצת, אבל גם נתכוון ברוך חדשו עוד מזכיר שהכהנים לא מפצורים מלהניח תפילין של יד, נחלקו הפוסקים מפני מה? שיטת הראש, כי אסור להניח על רבי חציצה, שיטת הרשב"א, כי תפילין של יד צריכים להיות מכוסות, היה לך לאות על ידך. וכתוצאה מזה, גם הזמן אמרו פוסק לשתחיל את שיטת הראש, אבל בדיעבד, אם לא יכול להניח, אז סומכים על שיטת הרשב"א, אבל להניח בלי ברכה. רק מעיר פה שום מוסיף השמן ערוך שני דברים בעצם מסוימים שמענו והפוסקים א' כשהוא מניח תפילין של ראש על גבי חציצה כשיטת הרשב"א יחסה את התפילין משתי סיבות א' כתפילין, זאת אומרת, סליחה, מסיבה למרות שתפילין של ראש צריכות להיות בגילוי תפילין של יד לך לאות על ידך תפילין של ראש בגילוי אבל יחסה אותם מפני הרואים שלא יגידו שמותר להתחילה להניח תפילין על גבי חציצה ואם מניח תפילין של יד על גבי השרבול או משהו אבל אם הפוסקים בכל אופן יחסה את התפילין כי הרשיטת הרשב"א למה כהנים פטורים כי הם לא יכולים לחסות את התפילין פטורים את תפילין של יד זאת אומרת שחובה לחסות את תפילין של יד ולכן גם מי שמניח תפילין של יד נגיד יש לו פצע תחבושת וזה מניח על התחבושת אבל לחסות את התפילין כדי שהתפילין יהיו מכוסות כי זאת שיטת הרשב"א מותר להניח על חציצה אבל תפילין יכול להיות מכוסות תפילין של יד אז זו הפרדה מכאן בעצם הערה ליומת הקיץ שהולכים עם חולצה קצרה ומניחים תפילין אז מה קורה עם התפילין? מכוסות או לא מכוסות? לא מכוסות לפי שיטת הרשב"א היה לך לאות צריך חובה לחסות את התפילין אז נכון שאנחנו פוסקים כשיטת הראש יותר אולי על זה סומכים בעלי שרבו לה קצר שלשיטת הראש לא קיימים חזור תפילין כי הפטור של כהנים איננו ומכל מקום גם לשיטת הראש כתוב והיה לך לאות על ידך שמזה לומדים בעצם שבאמת התפילין הם אות לך ולא לאחרים אז לכאורה יש בעיה בלבישת חולצה קצרה עם תפילין טוב, אפשר לארגן שרבולים כאלה, שרב שרבול וכל מי שמניח תפילין בתוך התיק של הטלית יהיה לו גם שרבול כזה שהוא מלביש אותו על התפילין הוא לא חייב שרבול מלא, מספיק לחסות רק את הקציפה, את הבית ולא חייב זה, כן נקודה נוספת ביחס לחציצה זה מה שאומר פה הרמה בסעיף ד' ודווקא בתפילין, אבל ברצועות אין להקפיד ברצועות, מחלקים הפוסקים לשני מקומות ברצועות ברצועות במקום הקשירה וברצועות במקום הקריחות בראש בעצם אין קריחות בראש יש קציצה ורצועות שנצמדות זה בעצם מקום ההידוק ביד יש לנו כאילו שני חלקים מקום ההידוק ואחר כך מקום הקריחות אז מקום הקריחות לא חוצץ נסכמין, אני שואל אותי אתמול האם מותר לענוד שעון ועליו אני אקטירין, אז הואילו השעון הוא בסוף הקריחות אין בעיה, הקריחות האלה יכולות להיות גם על גבי משהו. אבל אותי, אני עצמי נוהג תמיד לענות את השלום ביד ימין, ואז זה פותר לי את הבעיה שפעם אין לי בעיה, אבל בצד הדין באמת מותר, לא חייבים להוריד את השלום, להסיר את השעון, כאשר נכנס תפילין. ואחרון חביב, זה הערה של המשנה ברורה, שמאחר ולכתחילה בוודאי אין להניח תפילין לגבי חציצה, אז אומר, כתב בספר מחצית השקל, ורע עלי המעשה על אותם האנשים שמגדלים לוריותיהם, מלבד שהוא דרך שחץ וגאווה, האם יש שכתוב ביורה דעה, ק"ו, יש בו איסור בהנחת תפילין, וכיוון לגדולים הרבה, לכל הממה, היינו רביתיו, וחוצצים, היינו שם. זאת אומרת, וגם יש באמת כאלה בלוריות מנופחות, שהתפילין פה יושבים למעלה על הבלורית, ולא לא על הארון בכלל, זה ממש חציצה, אז נראים הפוסקים שלא לגבי בלורית, וחוץ מזה בלב חציצה, נמי בשביל הניס, שערות המרובים, אי אפשר לצמצם, יהיו מהודקים, מניחים, וכולי, ולכן גם אי אפשר לדקדק במקום, אז מלכן מן הראוי לא לעשות, במקומותינו היום זה לא שכיח, אבל עדיין לפעמים אני רואה אנשים שאוהבים לגדל מן בורית כזה שיער מנופנף וכמובן להיזהר ולהניח תפילין במקום